היי, החמוד שלנו. אני מתגעגעת אליך. אני צופה לראות אותך עוד 3 שנים. עדיף עוד שנה. לפני עלים. רוצה להרוג אותנו? מזל טוב אורן שיש לך בר מצווה ואני מאוד מתגעגעת אליך ואני רוצה שתהיו איתנו פה בארץ, פה בארצות הברית. רוצה לברך את אורן? מה את רוצה להגיד לאורן? אחר כך אנחנו נשלח לו את זה, במטוס. מה את רוצה להגיד לאורן? מה? איזה מתוקה. היא אמרה לך מזל טוב. אורני המתוק היה האחיין הכי חתיך שלי. אני מתגעגעת אליך מאוד. אני מתגעגעת לפנים שלך, לנשק אותך בלחיים, לחבק אותך. ואני מתגעגעת לחיוך שלך עם הגומה. זהו, אני אוהבת אותך מאוד מאוד, אני מאחלת לך שתצליח, שיהיה לך קבע בר מצווה, שיהיה לך מלא מתנות. שתמיד תזכור שאנחנו אוהבים אותך ואנחנו חושבים עליך כאן, שההורים שלך תמיד יהיו גאים בך ויגידו לך את זה כל הזמן. נשיקות. אורן, מזל טוב. מזל טוב. שלום. אנחנו תרגיש שאנחנו איתך שם. אורן, מזל טוב לבר מצווה, הבנות מוסרות לך. מזל טוב לבר מצווה. ייי! מזל טוב. לבר מצווה. עוד את 4 המינים. אורן, רצינו לאחל לך מזל טוב, אנחנו עכשיו נמצאים פה במסעדה. זוכרים שאתה אוהב מאוד להכין אוכל, אז זה קצת מזכיר את מה שאתה אוהב. המון מזל טוב, ועכשיו אנחנו עוד אתה חסר לנו מאוד. נכון? מזל טוב, אתה כבר מצווה, אני אוהבת אותך. רגע, אלין, איפה אנחנו? טוב, יאללה, אנחנו צריכים לרוץ למעלה. מי זה השחקן? אלין, תגידי לאורן משהו. מזל טוב. בפעם 102. דיפן. אלין, תקריא עליו. שלום! שלום! יש לו בר מצווה. הנה השלט. זה השלט שלנו? תגידי שלום לאורן. מה עוד תגידי לו שאת אוהבת אותו? כן?